51 אחוז, אתה מכיר? אני מכיר, אם תגיד, אני אעשה יותר טוב. פרויקט 51 אחוז. מה שאתה אמרת לו. מישהו מכיר? מישהו מכיר? מישהו מכיר? אתה מספר כן, אתה שם לו. מישהו מכיר? ממש לא. זה מה שאני רוצה לשמוע. פרויקט המוזיקלי 51 אחוז, אתה מכירה? מי אתם? זה מה אתם עושים? מי אתם? אחוז?